רופא. יואו, תראו את החדר רופא. זה המסעדה. איפה הם פה? באים? בוא. מה? בואו, בואו לפה. So what you suggest to drink? Hot chocolate with mint, maybe. Hot chocolate with what? Mint. Mint? Yes. הולכים? מה? הולכים על שוקו חם? למה? מה? מה עכשיו? שותים, מה הם שותים? שוקו חם, אנחנו רוצים קצת וודקה. What you have? You have vodka? Yeah. Yeah? קניתי לך וודקה, אל תאיים. $10 לא, לא, אתה מקבל. היא הייתה נותנת לך עוד. אתה רוצה משהו יותר מתוק לשתות? אי אפשר איתכם. זה לא שותה, היא לא שותה, אתה לא שותה, מה אתה? אחרי המסעדה תלכו תראו את הסאונות בתוך הקרח. כן. כן. בסדר?